היי, זה דובי מסקסס. אני רוצה לדבר איתכם היום על כל מיני עניין של השתלמויות והכשרות. תעצרו רגע את כל מה שאתם עושים ותנסו לחשוב מתי בפעם האחרונה הייתם באיזושהי השתלמות, הכשרה שקשורה בעסק שלכם. השתלמות מקצועית, ללמוד דברים חדשים, או לרענן אפילו פעולות קיימות שאתם עושים אותן כבר שנים וקצת ככה סטיתם מהעניין. אתם עושים אותם על אוטומט. חשבתם? יופי. המלצה שלי, בכל פרק זמן מסודר, תצאו אתם כבעלי העסק, תוציאו את העובדים שלכם לאיזושהי השתלמות. בין אם זה בנושא מקצועי ובין אם זה השתלמות העשרה. זה עוזר לכולם, זה מפתח את העסק, זה מרענן, לומדים דברים חדשים, פוגשים אנשים חדשים מהתחום שלכם ומתחומים אחרים, משהו שיכול בהחלט לפתח לכם את כיווני המסחר של העסק. ובעיקר, זה מרענן, זה מפתח וזה טוב. אז תעצרו את הכל, שבו מול היומן שלכם, כנסו לגוגל, תחפשו הכשרות מקצועיות בתחום שלכם, תחפשו הכשרות מקצועיות בתחומים טיפה רחבים, ותנסו להעיז גם לדברים נוספים בכלל. תרשמו וקדימה לדרך. אתם תראו שזה עוזר בסוף. להתראות.